האות הבאה היא האות U, גם האות ליכוד, הציל שלה זה U. אנחנו מתחילים משמאל למעלה, ופשוט יש לנו מין עיגול כזה מעוגל למטה. שוב, מתחילים משמאל למעלה, כמו רוב האותיות, ויוצרים צורה כזאת. U. U. אפשר לסיים אותה בירידה, באות הקטנה בטח נעשה את זה, אבל אפשר גם בגדולה. אפשר גם כך. האות ה-U הקטנה היא כמו גדולה, אבל פה באמת רצו לסיים אותה עם ירידה. אנחנו מתחילים באמצע או שני שליש המשבצת, עולים, לא מרפים מהאתו היפרון, ויורדים בצמוד ועם צ'וקצ'יקון כזה. שוב, שמאל למעלה יורדים, יורדים, עולים, לא מרפים וצ'וקצ'יקון. שוב, נעשה את זה לאט. וירידה צמודה, U. ציל U. האות הבאה היא V, ויקטורי, סמל הניצחון, אפילו כמו וו, ו. היא בעצם כמו U, אבל היא פשוט בצורה של משולש פתוח, לא מעוגל. אנחנו יורדים באלכסון ועולים. משולש פתוח הפוך. יורדים, עולים, V, ציל V. יורדים, עולים. התנועה משמאל לימין תמיד, תמיד נעדיף מלמעלה למטה ומשמאל לימין כדי להתאים לשטף של הכתיבה של האנגלית משמאל לימין כשפה. V הקטנה היא אותו דבר כמו הגדולה, פשוט קטנה. פשוט קטנה. V. V. האות הבאה היא W. קוראים לה W כי היא בעצם U כפולה, אפשר לראות שיש בה שני U'ים כאלה. הציל שלה זה וואה, וואו, בעברית אין את הציל הזה. ואנחנו מתחילים משמאל למטה, יורדים, עולים עד לשני שליש גובה, יורדים ועולים עד הסוף. עוד פעם, משמאל למעלה יורדים באלכסון, עולים, שני שליש גובה, יורדים ועולים. אפשר אפילו לעלות יותר אם רוצים, זה כבר עניין של גופן. ככה. ה-W הקטנה היא בדיוק כמו הגדולה, רק קטנה. יורדים באלכסון, עולים שני שליש, יורדים ועולים. ועוד W קטנה. וואה. האות הבא היא X או X, הציל שלה זה קס, קוף וסמך ביחד. קס. נכון את זה במילים כמו בוקס או כמו קסילופון. זה X בעצם. אנחנו עושים X. וזאת האות X. האות ה-X הקטנה היא בדיוק כמו הגדולה, רק נכתבת בקטן. X. X. האות הבאה, אחת לפני האחרונה, היא האות Y. הציל שלה זה יוד, י. כמו י. בעצם זה V שמתחתיה יש קו אנכי. החלק העליון של המשולש הפתוח הוא חצי מהמשבצת, והחלק של הקו הישר הוא החצי השני של המשבצת. וקו תחתון. קו אלכסוני, קו אלכסוני וקו תחתון. קו אלכסוני, קו אלכסוני וקו תחתון. ה-Y הקטנה עם האותיות שנכתבות בחלקן מתחת לשורה, חלק מהן מתחת לשורה. אנחנו עושים בעצם קו אלכסוני, שרובו אפילו מתחת לשורה, וסגירה. בעצם זה כמו ה-Y הגדולה, רק שהיא יותר נמוכה, ובמקום שיש לנו קו ישר, יש לנו קו אלכסוני. שוב, יש לנו קו והשלמה. קו. יש לנו Y. האות האחרונה היא האות Z, הציל שלה זה Z, זין, Z, ואנחנו מתחילים קו אופקי משמאל לימין, יורדים באלכסון וסוגרים. Z כמו בזברה. קו אופקי, ירידה באלכסון וקו אופקי למטה. שוב, קו אופקי, ירידה באלכסון וקו אופקי למטה, הציל Z. ה-Z הקטנה בדיוק כמו הגדולה, רק קטנה. יש כמה אותיות כאלה שהגדולה והקטנה נראות אותו דבר. רק הבדלים בגודל. תחסום וסגירה. Z. תודה רבה.